אנחנו תמיד יודעים שיש 36 צדיקים נסתרים בעולם. בוא נראה את המקור של הגמרא לנושא של 36 צדיקים. אומר אביי, אומר אביי. אביי אומר, איפה אביי אומר? בוא נפתח את הגמרא עם מסכת סנהדרין. דף צ"ז עמוד בייס, אומר אביי, לא יפוך ריסון ומתלוס עם אישיתו צדיק כדי מקם ליפי. אומרת הגמרא, אומר, לא יפוך ריסון מו, העולם שלנו אין בו פחות מ-36 צדיקים, ומקם ליפי שכינו בכל דור, שמקבלים את השכינה בכל דור. שכמו שכתוב, אשרי כל חויך אלוהי, אשרי כל מי שמחכה לו. מה זה לא? למד ווב. מגימטריה תלוסי משיתו אב, איני, שואל את הגמרא על הדברים של אביי, איני ואומר עובד דורד קרמי, שלפני קודשו בריך רותים נעשרי אלפי פרסו אב, יש 18,000 צדיקים, אז איך אתה אומר שיש רק 36 צדיקים? הרי כתוב ביחזקאל, סוביב שמוינו עשור אלף, לא יקשה. עוד אם יסתכלי ביסקרים ביסבקלר יועמירו. אלה אנשים שיכולים להסתכל בחוזק, בעוצמה של הקדוש ברוך הוא, של השכינה. עוד אם יסתכלי ביסבקלר יושינו מאירו. שמסתכלים בצורה כזאת, לא בצורה ישירה לאור. איי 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 מנפי שכולי איי ואומר חזקי אומר רבי ירמושור רבי שמור חי רואי זמני עליה ואימו אותים שאומר אומר רב חזקי אומר חזקי בן שם אומר רבי ירמושור רבי שמור חי רואי זמני עליה רבי שמור חי אומר ראיתי בני עליה ואימו אותים עם אלף ואים אם יש אלף בכל העולם אני ובני מהם אומר רבי שמור חי אם אי או אם יש רק מאה אני ובני מהם, אני והבן של רב לוזור, נמצאים ביניהם. אומר רב שמעון בר יוחאי דבר מדהים, אם שניים, אם יש רק שניים בעולם, אני ובני מהם, אני והבן שלי. הרי רב שמעון בר יוחאי היה עם הבן שלו במערה, כל כך הרבה שנים ישבו ולמדו תורה מתחת לאפר, באיזה מסירות נפש הם הגיעו הרי לדרגות עילאיות מדהימות. אומרת הגמרא, מסבירה הגמרא, עונה הגמרא, לא יקשיה, עוד לא, דאוי לי בבד. יש כאלה שנכנסים לאספקלריה המהירה, אנחנו יודעים מה זה אספקלריה המהירה, אנחנו קוראים בגמרא אספקלריה, מה זה אספקלריה? אין לנו בכלל מושג בכלל מה זה אספקלריה המהירה. עוד דאי לי בלא עבר, יש כאלה שנכנסים בלא רשות, מסתכל, בזיו השכינה. אומר רב קולו קלה קיצין, אומר רב קולו קלה קיצין, די, הגיע הזמן שהמשיח יגיע. ואין הדבר תלוי, והדבר תלוי אלו בתשובו, מייסים טויבים שכולנו נעשה תשובה, ומייסים טויבים אז עם כל אחד ואחד מאיתנו, אומר רב, שעם כל אחד ואחד מאיתנו נעשה תשובו, ומייסים טויבים, אנחנו נקרב את הביאה של המשיח. אז בעזרת השם שכולם יחזרו בתשובה, והמשיח בעזרת השם יבוא בקרוב בימי.